ציונה, חשבתי שדווקא ברק פלג לא יפוטר אחרי המשחק הזה, כי בסך הכל, מה שדפק פה את המשחק, אופי של סל של מנקו, אתם צריכים לראות את הכתב של ניר ולדמן, אי אפשר להבין פה את המספרים, את ה-CBA, עם שלושה משחקים רצופים של שמונה עיבודים ומעלה. וואו! טוב, מה אתה רוצה? מי שלא עושה לא טועה, הלו. טוב, תקשיבו, זה מושיק בן דבגוני, ישראלי שר האנרגיה. אני הייתי הולך על טפירו לשלשה. אנחנו עם שלשה אחת במשחק הזה, ראיתם אותה מוקדם יותר, היא הגיעה מהידיים של מאיר טפירו, אבל הנה ציון הזדמנות נוספת, ושוב, ווילסון הפעם, פנוי לגמרי, וזה נכנס לו. אבל נמרוד תשמע לא קלה שלשה, זה כבר שנה. לא, לא מדויק. יש לו אחד מ-20. אתה מבין? אגב נשים, מחג וגמר גביע המדינה, חלוצה נשים, בנות הרצליה מול רמת שרון. בינתיים, אלכסיאן. אגב, שי האוזמן צופה בשידור שלנו ודי צוחק על השבועות שלי, אז עודד פריינבן קולה השלשה. אלכס יאנג, החוצה לטישמן, פנוי לגמרי, אלי אולי עכשיו, כן אלי, עכשיו. מטר בערך. עד עכשיו הוא על 2-8 מהשדה. רוב הזרקות שלו מגיעות מתוך הצבע כמובן. צד השני, סוף סוף, שלשה ראשונה לפרסטן נואלס. טפירו עכשיו עם 6 שניות לזרוק לווילסון. והיא נגיעה לפרסטו נואלס, יופי של הנעת כדור, והנה טל דן, חזק מדי, אבל הקרנף שם, בשתי נקודות. וציונה עלתה כאן ליתרון, עשתה את המהפך שלה, אבל גלבוע ממשיכה בקשיחות, ועכשיו ברנדווין אדואן מקבל שוב. שוחמן שומר אותו צמוד, חזק, יש פה סוויץ', מנקו עליו, ווילסון. לשלוש, יש לו את זה, למן ווילסון. נס ציונה צריכה לשחק מהר, טל דן יודע את זה, ווילסון גם, וווילסון שם השלושה. פרסטו נואלס, 8 שניות לשחק. מה נואלס עושה? לוקח את הכדור האחרון הזה, עוד זריקה מטורפת, שהולכת אין אנד אאוט, וגלבוע גליל עוד לא מנצחת, כי יש כאן... וואי, הם ניצחו פה אחרי שנס ציונה ניצחו את מכבי. והנה עוד פעם מנצחים בנקודה. עם הסקור הכי נמוך. גלבוע גליל חוזרת לנצח אחרי 10 הפסדים רצופים. אריאל...